כן, הפרשת שבוע כתוב, ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדם, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. רבותיי, יש כאן יסוד גדול. כל מה שקורה לאדם, צריך לדעת דבר אחד. וידעתם כי אני השם. כל המטרה של המכות שהקדוש ברוך הוא הביא על המצרים, הייתה בשביל דבר אחד. וידעתם כי אני השם. שזה הכל משמיים. זה לא במקרה, יאללה, זה קרה כאילו. לא. אין, זה הכל משמיים. מקרה זה אותיות רק מהשם. רבותיי, אני אספר לכם סיפור שהיה בבני ברק, מספר הרב חיים זעין. רב ידוע, באמת, דרשן גדול. סיפור שהיה, היה איתו. הייתה עמולה ברחוב רבי עקיבא. מלא מלא אנשים התאספו שם, ומלא אנשים ככה, סקרנות, בני ברק, ידוע. ואז מתאספים שם, ואז פתאום רואים בחורה שכולם מקיפים אותה, מה קרה? מבועלת, לא יודעים. הרב ניגש, אפשר לעזור לך, מה קרה? היא אומרת לו, האוטובוס הזה עכשיו שהוריד אותנו, אני באתי להוציא את התיק, את המזוודה, מהתא מטען, והנה, התא מטען כנראה נדחף בפנים. אז נכנסתי כדי להוציא את המזוודה. הנהג כנראה לא ראה אותי, שאני רוצה להוציא את המזוודה. נכנסתי בפנים. נכנסתי, הנהג סגר עליי את המטען ונסע. עכשיו הוא נוסע ואני צועקת. הלו, הצילו. אף אחד לא שומע. הנהג ממשיך, רחוב רבי עקיבא, עולה, ירידות, יורד, עולה. ואני שם ככה, כמו איזה סמרטוט, ככה, קופצת בפנים. פתאום, אני מתנדנדת מפה לפה, פתאום אני שומעת קול, ככה היא מספרת. אני שומעת קול, מה את עושה פה? היא נבהלה, חשבה זה שד. בסוף היא מגלה שזה בחור נמצא בתוך האוטו, בתוך האוטובוס. אומר לה, מה את עושה פה? אז אומרת לו, אני נכנסתי, נתקעתי, הנהג סגר עליי. אומר לה, גם אני אותו דבר. אני נכנסתי לפנייך, ונכנסתי להביא את התיק שלי, עד שנכנסתי, את נכנסת, סגר על שתינו. סגר עליהם המדבר. אבל אמרה, מה את עושה פה? זה ייחוד, ייחוד, אסור לי להיות איתך. אז זה ייחוד. הוא דתי, הוא לא, אסור לי להיות עם בחורה לבד בחדר ייחוד. הוא צועק לייחוד והיא אומרת לו, מה אני אעשה? אני רוצה גם לצאת, אבל אני לא יכולה. ייחוד, ייחוד. ועד שהנהג פתח את הדלת, את המטען, הגיע לתחנה בחזון, פתח את המטען, שתיהם יצאו כמו סמרטוטים, מבועלים, זה צועק ייחוד, והיא צועקת הצילו, והיא לא יודעת מה לעשות. אז אמר לה, רב זעית, מי זה הבחור, איפה הוא? היא אומרת לו, הנה, שם, אתה רואה אותו? זה שעומד שם, הוא הבחור. גם עליו התקהלו אנשים. הוא הולך לבחור, שואל אותו, תגיד, מה היה? הוא אומר לו, אני נתקעתי בתא המטען, ופתאום אני רואה בחורה, צעקתי ייחוד, אסור, בייחוד. הוא אומר לו, תשמע, אולי אתה מתאים לה, אולי נעשה מנחם זה, תביא לי את הפרטים שלך, בין כמה אתה, בזה. לקח את הפרטים. הלך אליה, אמר לשמי, תביא לי את הפרטים שלך, את בחורה כבר יכולה להתחתן, הוא גם בחור שיכול להתחתן. הרב זעיד עשה ביניהם שידוך, הפגיש אותם, שתיהם נפגשו, ובסוף, ברוך השם, אחרי כמה פגישות, בסוף התחתנו. אומר, דווקא וידעתם כי אני השם מתוך החושך, מתוך התא מטען, מתוך האוטובוס, מתוך החושך, בא האור, בא החתן. הגיע החתן. עובדיה, הם ביום החתונה עומדים מתרגשים. חתונה כזאת שהייתה בתוך התא מטען, חדר יחוד בתוך התא מטען. בא ראש הישיבה מקדש אותם, החתן והכלה, שים לה את הטבעת,
הריה מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת! מקודשת, כולם צועקים, איזה התרגשות. הראש הישיבה בא לחתן, אומר לו, בבקשה, חדר יחוד. אומר לו ראש הישיבה, סליחה כבוד הרב, אנחנו כבר עשינו יחוד, היינו כבר בחדר יחוד בתוך הבתא מטען. עשינו חדר יחוד במטען, היינו כבר חדר יחוד, היינו. רבותיי, סיפור שהיה. זה רק מראה כשהקדוש ברוך הוא רוצה, מתוך תא מטען יוצא בחור ובחורה יוצאים מהשידוך, יוצא שידוך משמיים. ודווקא התאימו ומתאימים אחד לשני, אוהבים את אחד לשני והתחתנו, משהו לא רגיל. זה מה שהתורה מספרת. אומרת, כל מה שנתתי מכות, למען תספר באוזני בנך את כל הסיפורים ואת כל ההשגחות שהקדוש ברוך הוא משגיח, ולהראות דבר אחד. וידעתם, כן השם, תכניס את זה ללב, שיש אלוקים, שרק אלוקים. הוא משגיח והוא מנווט את הכל, והוא עושה את השידוכים, הוא ממית והוא מחיין, הוא מחץ והוא מרפא, הוא נותן מכה, הוא נותן גם כן את התרופה. רק תאמין. תאמין באל אחד. זה מה שאומרת התורה הקדושה. למען תספר את כל הסיפורים ואת כל ההתעללויות שהתעללתי במצרים, כדי שתראו כמה אלוקים גדול, כמה אלוקים הוא גדול. זה מה שרבותינו דורשים. ושמתי את אותותיי, אשר שמתי בם, וידעתם כן השם. רבותיי, אם עוד נקודה, אני אספר לכם עוד סיפור קטן, של השגחה, גם כן של השגחה. היה לפני ערב ראש השנה, מלא אנשים בתחנות, רוצים לנסוע לירושלים, כולם מלא, אנשים, ילדים, אנשים, כולם מחכים לאגד. אין? אגד לא עונה, אגד לא מגיע, מלא אנשים. אגד כבר פשטו את הרגל, לא היה להם כבר אוטובוסים. והנה, רבותיי, מגיע אוטובוס, קו 316 לכיוון רחובות. הנהג אומר, רבותיי, מי פה לרחובות? אמרו לו, פה אף אחד לא נוסע לרחובות, כולם רוצים לירושלים. אמרו להם, אני מצטער, אני נוסע לרחובות. ואז הנהג אומר להם, אני לא יכול. והתחילו להתחנן, ולהתחנן ולבקש ממנו. הנהג, בבקשה, יש פה ילדים קטנים. תיקח אותנו לרחובות, לירושלים. מה נעשה ברחובות? אנחנו צריכים לנסוע לירושלים, ואין אוטובוסים. עומד ראש השנה, תרחם עלינו. הנהג רחם עליהם, אמר להם, אתם יודעים מה? יאללה, תעלו. החליף את המספר לקו 402. לירושלים. נוסעים לירושלים, נוסעים, כולם שמחים, מברכים את הנהג, תהיה בריא, תודה רבה לך, וברכות לעד, ותברך אתם בפי העליון, אשתך תהיה בהיריון, יהיה לך מלא ילדים, יהיה לך נכדים, תהיה בריא, רק ברכות. הוא מגיע לירושלים, היה בחור אחד, שואל אותו, תגיד, אם אתה לרחובות, אז למה החלפת את המספר? איך? הרי אסור לך להחליף מספר. הוא אומר לו, אני אגיד לך את האמת, אני הייתי אוטובוס לירושלים. אבל ידעתי שאני אגיע לתחנה, כולם יקללו אותי. למה איחרת? למה הגעת רק עכשיו? הנה על זה, ויקללו אותי. אני מה רציתי? שיברכו אותי. אז החלפתי את זה כאילו לרחובות, ואחר כך עשיתי כאילו אני נוסע לירושלים בשבילכם, וככה הרווחתי ברכות כל הדרך. רואים מכאן, כשהאדם יהיה חכם, אתה רוצה ברכות, תעשה טוב לאנשים, שיהיה להם טוב. אפילו שזה נראה הצגה, אבל שיהיה טוב. אם אתה עושה להם טוב, יברכו אותך. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו רק טוב. שתמיד נברך ותגיד, נודה להשם על הניסים הנפלאות שהוא עושה לנו כל רגע וכל שנייה ושנייה. הוא מחיה אותנו, נותן לנו בריאות, נותן לנו אוכל, נותן לנו עיניים לראות, נותן לנו חיים, נותן לנו נשימה, נותן לנו ללכת על הרגליים. הכל רק להגיד לו תודה רבה. יהיה רצון שנזכה תמיד להודות ולברך את השם. וכן יהיה רצון לומר אמן.